עם ישראל, מדינת ישראל במלחמה, ואיחוד הצלה מתגייס למשימה. מעבר לכל הפעולות המצילות חיים, מהשבת השחורה ועד היום, איחוד הצלה הציל מאות חיים של אנשים וטיפל באלפי נפגעים במהלך השבועיים של הלחימה. אנחנו מצטרפים ונכנסים מתחת האלונקה, ואיחוד הצלה מעמיד לרשות צהל ולבקשתו 5 אמבולנסים לטובת מכלול המשימות במהלך הלחימה בתקופה הקרובה. בהצלחה רבה לחיילינו. אנחנו נותנים אמבולנסים לצהל, נתנו ציוד רב לצהל, שבזה ושנחזור בשלום אחרי ניצחון סוחף. תודה לכולם.